טוב, אז שלום לכולם, יהושע, גדי, כולם נפסים, גיאו. שומעים אותי יותר טוב? אז כולם, שלום לכולם, בשורה הראשונה שמעו אותי. אז זה בסדר? כן? אז דבר ראשון צריך להגיד תודה. יהושע היה הדיקן לפני גדי, רוב השנים שאני פה, זה כבר, אני חושב, 24 שנים. 23 שנים, אז רוב השנים שהייתי פה, אז יהושע היה את הדיקן שלי ועזר אותי בכל מיני תהליכים, אז אני צריך להגיד תודה רבה. כן, אז זה דבר ראשון. אז לגבי הספר, אתם מכירים את הספר? הסתכלתם על הספר? ראיתם את זה? הספר הנפלא הזה, ראיתם? אז אני אגיד לכם כמה מילים על הספר הזה. יש לכם עתקים פה שיכולו לקנות, ואפילו יהושע יחתום על זה. כן, עוזר לך קצת. אז קצת, תגמור. אז הספר הזה בנוי על הפרשיות, וכל המנהג שלנו זה לקרוא פרשה, המנהג שלנו, שקוראים פרשה בכל שבת בכנסת, אז יש משהו שמקשר מהפרשה לתורה, לפעמים מה שכתבתי בהקדמה מאוד יצירותי, כי זה לא מובן מאליו, כמו בפרשת בהר, יש את העניינים של יובל, וזה יותר פשוט, אבל פשוט ויקרא יותר קשה למצוא את הקשר, אז יהושע עובד קשה לעשות את זה, וכל פשוט יש כאילו שילוב בין העניין של התורה ובין העניין של המדע. והמדע פה זה כתוב על כלכלה, אני כלכלן, אבל צריך להרחיב את זה קצת, זה לא רק כלכלה, זה גם מנהל עסקים, כמו שאנחנו מנהל עסקים פה. יש גם את הניהול, יש גם עניין של מסע ומתן, יש גם עניין של הסיכון, איך לעשות את הסיכונים, לעבוד בפיננסי יותר טוב. יש כאילו נושאים, רחב של נושאים, שיש כל מיני נושאים, וזה לא רק כלכלה. כלכלה נמצא, קצת על הצמיחה כלכלית, אבל יש הרבה נושאים, כל אחד יכול למצוא משהו. ואני ממליץ שכל שבוע תקרא קצת מהפרשה, לפי הפרשה, תקרא את העניין שיש בספר הזה, ואני בלי נדר. ננסה לעשות את זה. הסתכלתי על כל ספר עבוד מהר, אבל מקווה ששנה הבאה אני אעשה כל סדר, כל פרשה. מקווה שנצליח לעשות. אז עוד כמה מילים. העניין הזה שיהושע עושה פה, השילוב הזה בין המדע והתורה הזה, לפי ההיסטוריה שלי, מהרקע שלי, זה נקרא תורה ומדע. אני לא יודע אם אתם מכירים את הביטוי הזה, אני, כמו אתם רואים מהמבטא שלי, אני בא מארצות הברית, וארצות הברית, הזרם האחד בתוך הדת של היהודים היה נקרא תורה ומדע, לפי רב סולובייצ'יק. ועכשיו פה בארץ זה לא כל כך נמצא לצערי. אבל הרעיון של התורה ומדע, שצריך לשלב שניהם ביחד, זה לא רק ללמוד תורה, זה לא לשבת בכולל ללמוד תורה, וזה לא רק ללמוד מדע, אלא לעשות שניהם ביחד, תהיה שילוב גם של התורה וגם של המדע. ומי שמאמין בשיטה הזו, חושב שזו השיטה הכי טובה. זה יותר טובה משתי שיטות. וזו שיטה מאוד מאוד קשה, אני מודה. יותר קל לעשות לפי התורה או לפי המדע. כאשר אתה עושה שילובים של דברים, זה קשה, ולפעמים נופלים בזה. אבל זה האופציה הכי טובה אם יכול להשיג את זה. וזה מה שיהושע עשה, כל החיים, כל הקריירה שלו. יש את המאמרים על הכתובה, על המצה, מכונה וכל זה, עשה את השילוב הזה בין המדע ובין התורה. וזה משהו, לדעתי זה השיא, זה הכי טוב שיכול לעשות בלימוד, לא רק תורה ולא רק מדע, אלא השילוב ביניהם. וזה מה שיש, כל אחד יכול לקרוא את זה, אפילו שזה לא עניינים שלכם. אתה לא כל כך מתיר תורה, ולא כל כך מכיר מדע, אני לא יודע כל רקע של כל אחד. אז תקרא את הספר, וכל פרק יכול לקרוא קצת על המדע וקצת על התורה, שיהיה קצת שילוב ביניהם. לראות את השילוב הזה, ואני חושב זה מדהים מה שעשית, והספר נפלא. חשבתי עכשיו ליתן כמה דוגמאות עוד של העניין הזה של תורה ומדע, אחד יותר מהרקע של מדע ואחד יותר מהתורה, פה במכלל אני רק במדע, אבל קצת מהתורה והמדע פה. אז דבר אחד, כמו שאמרו, גם גדי, גם משה, זה המשנה, רבי אלעזר בן עזאי אומר, וזה הביטויים שיש, משה רק דיבר על השורה הראשונה, והשורה האחרונה זה המקור של זה, אם אין קמח אין תורה, ואין תורה אין קמח. הביטוי האחרון זה מאוד קשה, כמו שיהושע דיבר בהקדמה של הספר, היחס אם אין תורה למה אין קמח, זה בעייתי, אנחנו לא דנים בזה, אנחנו יודעים בחלק הראשון, אם אין קמח אין תורה, ומה זה אומר אם אין קמח אין תורה?
מה זה אומר? מה הביטוי הזה? מה רבי אלעזר בן עזריה, הוא חי לפני 2,000 שנים, מה הוא רוצה להגיד? אז הפירוש הפשוט זה, שאם אין לכם אוכל, אתה לא יכול ללמוד. אם אתה במצב של רעב, מה אתה יכול לעשות? כלום. אבל יכול להסיב את זה עוד מעט, עוד משהו קטן שיכול להסיב. שאם יש קמח, אם יש הרבה אוכל, יש הרבה שפע, זה גורם שיש יותר לימוד תורה. אז זה לא רק שאת המינימום צריך משהו יכול לשרוד. אבל עצם העובדה שיש שפע, זה גורם שהרבה יש יותר לימוד תורה בעולם. וזה כאילו להרחיב את זה קצת. אני אתן לכם, יש דוגמה אחת שאני חושב מאוד מעניין, אני לא יודע אם אתם מודעים לזה. חלק מכם, לא חלק, לא. אז פה הדוגמה של הצפת, זה לוקחתי מהאינטרנט תמונה יפה, אני יודע אם זה ממש נראה ככה, צפת. ויש משהו מדהים, אם הייתם בצפת, אני מניח שכל אחד פה היה בצפת, עשיתם סיור, יש כל מיני בתי כנסת, עשיתם, אני יהושע אוהב לטייל כל הזמן, אז כל מקומות בעולם, כן? אז אם הייתם שם, עושים סיור, ואם אתם הולכו כל מיני בתי כנסת, יש משהו מדהים אם שמים לב. הם מדברים על הרב הזה, הרב הזה, הרב הזה, הרב הזה, וכולם היו במאה ה-16. זה מדהים, זה משהו מדהים. שבצפת, כל הפריחת הלימוד תורה היה במאה ה-16. לא לפני כן, ולא אחר כך. מאה ה-16, מאה אחת, אפילו פחות ממאה, אם הם רוצים לצמצם. זה כמה שמות של רבנים חשובים שיש, וזה מדהים. שבתקופה מסוימת יש את זה. ואז השאלה למה? למה בתקופה אחת? 70 שנים, 80 שנים, היה 50, אתה יכול להגיד. למה היה את הצמיחה כל כך גדולה בלימוד תורה? מה קרה שיהיו כל כך רבנים חשובים? שלא היה לפני כן, לא היה אחר כך. איך זה קרה? ואני אתן את השיטה, הסבר שלי. הסבר שלי שהיה צמיחה כלכלית. אין, קמח אין תורה. היה צריך להיות צמיחה כלכלית. ואתם שואלים, אתם חושבים, אולי לא יודעים. היה צמיחה מאוד טובה בהתחלת התקופת האוטומן פה. שהם כשבו את המדינה במזרח התיכון, ב-1516. וזה מכתב שנכתב ב-1535, שפרסום את זה ב-1897, זה כבר 120 שנים, אתם יכולים לקרוא את זה ב-Jewish Quarterly Review. וזה אדם כתב את זה ב-1535. מי שרואה צפת זה 10 שנים, רואה אותו עתה, הוא נפרד בעיניו, כי בכל עת מרבים היהודים לבוא, מורח את הבגדים מתרבה, בכל יום ואומרים כי יוטי מתת וב אלה, קרסי, שאני עדיין היום יודעים מה זה, נעשו בצפת בזאת השנה, מלבד הבגדים הגבים, ויש שעושים מהם טובות, כמו אותו שבארץ וניציה, וכל איש ואישה שיצא בצמר, בכל מחר יביח מזנותיו ברווח. אז מה שיש בתקופה הזו, שמאה 16, היה כאילו סגסוג כלכלי, יהודים באו, הרבה מהם באו מגירוש ספרד, וכמעט כל הרבנים פה, הם לא נולדו בצפת, הם באו אחר כך, כמו יוסף קיירו, נולד בפורטוגל כנראה, והוא בא ב-1536 לצפת, וכולם באו אחרי שהיה את הצמיחה הכלכלית. הצמיחה הכלכלית זה נתן שיהיה אפשרות לתמוך בתלמידי חכמים. אז אם אין קמח, אין תורה, זה לא רק שאדם אישי צריך משהו לאכול. זה כל צריך צמיחה כלכלית כדי שיהיה את הלימוד התורה. ואם אתם שואלים אותי, או הייתם מעניין לכם, מאיפה היה? למה היה צמיחה כלכלית בתקופה הזו? כל הזמן בהיסטוריה שלנו, לפחות אני חושב, תגיד אם זה לא, אומרים האוטומנים, אם היו לא טובים, הכל לא היה טוב, לא היה צמיחה כלכלית, הארץ היה על הפנים, עד שבאה הציונות. אבל זה לא כל כך פשוט. אז פה זה אדם שהיה הסולטן. באמת האבא שלו קבע שכל האזור, והוא היה הבן שלו, והוא היה סולטן מ-1520 עד 1566, כן? והוא היה מצוין. הוא עשה מיסים הוגנים, הוא עשה חוקים הוגנים, הוא היה מעודד את היהודים להגיע לפה, גם האבא שלו, וזו הסיבה שהיה צמיחה כלכלית. היה מה שנקרא בכלכלה היום, מוסדות שתומכים בצמיחה כלכלית, זה התיאוריה היום מאוד פופולרי, ב-institutions, שזה הגורם לצמיחה כלכלית, ומי שמעניין יותר, אז יש לי מאמר על זה, אתם יכולים לקרוא את זה, כן? משהו על הצד, כן? אז זה, הוא היה את המוסדות, הוא גרם למוסדות טובים, ואחרי שהוא נפטר, הכל התחיל להיות על הפנים. אז בהתחלת התקופה של האוטומנס, היה צמיחה כלכלית, וגם היה לימוד תורה. אז זה, אם אין קמח, אין תורה, שהיה את הקמח, הצמיחה הכלכלית, לא משהו בסיסי שיש אוכל, אבל יותר, שבאמת היה אנשים יכולים להביע,
וזה דוגמה של אין קמח, אין תורה. ואם דוגמה אחרת, השנייה, כן? הפוך שיש, אז יהושע מדבר את זה גם כן בהקדמה שלו, במבוא של אין קמח, אין תורה. זה גם כן יותן עוד משהו, שאולי זה גורם שאם אתה יש קמח, אתה מבין את התורה, אתה יכול להבין טוב, זה לא רק שיש יותר תורה, אבל זה משהו יותר ללימוד התורה. אז פה זה משנה בפרק אבות, פרק ב', משנה אבות 6, וזה הלל, הלל היה הגיבור של פרק אחד ושני של פרק אבות, ויש ביטוי פה שאני אוהב. הוא אומר פה, אין בו יריחת, לא עם אורץ חסיד, לא הבי שלומד, לא הקפדן מלמד, זה כל עניין של פדגוגיה. שאולי שמעתם על זה. אם זה נכון או לא, יכול לדון. אחר כך, בדגש, ולא כל המרבה בסחורה מחכים. מה זה אומר המשפט הזה? לא כל המרבה בסחורה מחכים. זה אומר שרוב האנשים שעוסקים בסחורה כן מחכים, כן? לא כל המרבה. זה אומר רוב האנשים כן. ומה שזה אומר פה, עניין הזה שאין קמח אם אין תורה, שאם אתה עוסק בסחורה, אתה עוסק בעסקים, בדרך כלל זה גורם יותר חוכמה. אני לא יודע אם זה חוכמה לגבי החיים או חוכמה לתורה, אבל זה גורם יותר חוכמה. וזה מה שהוא אומר. לא כל אמר בסחורה מחכים. אז זה אומר רוב האנשים שכן עוסק בסחורה, כן מחכים. וזה אני חושב הרעיון שלנו במנהל עסקים פה, שאנשים עוסקים בסחורה, אנחנו רוצים לעזור להם, לחשוב יותר טוב, להיות יותר טוב במשק, יותר טוב בחברה. וזה אני חושב הרעיון של הספר גם כן. אוקו אמר ובסחורה מחכים, הרוב האנשים שתקראו את הספר, תראה את השילוב הזה של התורה והסחורה, העסקים, תראה, ואז זה יכול לעזור לכם להיות יותר חכם, גם בלימוד המדע וגם בלימוד התורה, ואני חושב זה עסק, ספר כל כך יפה ורק נמשיך להצליח.